אני בבית. אז היא חזרה להביא אותו. כן, אבל אני ישראלית. אני מחשיבה את עצמי ישראלית, יותר מיהודיה. מוכרת לי. רמה יותר טובה. לא, ההרגשה היא אחרת. לי יש מדינה, אני יהודה. אני יהודה הגדול לבן של אדם וסבא. אני קראו לי יהודה הגדול, אני קראו לי כל השעות היהודה שהיינו. בשביל מה זה? שאלתי אותו שהיינו פעם עם ההורים במשפחת של האבא, סייר ברחוב מלצ'ן בתל אביב, זה היה נדמה לי. למה אני זוכר שהיה שם דיבור תמיד שהיה שם ילד ששוחק שח, הבן, ולא שיחק שח? לא, לא, לא סתם, אני אגיד לך למה. אשתו של סמי, אני מכיר את השרה. שהיה לו בשוק הסיטונאי בתל אביב, דרך שם אולי את זוכרת, מכירה. אחת עם הזרע וכל זה. יעקב ומעיין צבי. מעיין צבי, הבן של מורדו ולוצי. אמא שלי, שרה. שרה פייס, כן. אתה מקריית שאול, יהודה. רגע, את... אני לינה, הבת שלי. לינה, אני זוכר, מה? ואת זה בצוותם. לינה. יכול להיות לי שלהיך. וואו, הוא היה... פתאום אני רואה אותו שם בבית למשתם. אולי בתמונה של זה יש. מייר פייס. כן. היא ישנה בו. יש פה תמונה. אבל זה כמה שנים כבר, יעקב. יעקב כמה שנים. זה הקיבוץ בבר מצווה של יעקב. כן, יש לי גם את התמונה הזאת. לא, מי? זאת מי? זאת אשת אמא שלי. ז'אנה. זאת ז'אנה אמא שלי. אמא שלי. אמא של זאת אמא. אשתו של אברהם פה. אשתו של אברהם פה. הנה, אלה שני הבנים שלו. וזאת? איפה פה? איזה זאת? זה דודה סבא. וזה לי. וזאת שושנה, האמא שלו. האמא שלו. שושנה. 50 שנה. יש אותה תכף, אנחנו נראה אותה תכף. עשיתי לב, יש אסתומים. יש רגליים, זה דם. כן.
ברוכים הבאים, משפחות אביו וכהן. שמח מאוד שהגעתם. קצת לגבי סדר היום, יש פה מוזיאון שאנחנו ניכנס עוד מעט לשם ונקבל הדרכה. אחר כך אנחנו נחזור לכאן, נראה איזושהי מצגת קצרה, ויהיה לנו בהמשך ארוחה קלה, ובסוף שוב אנחנו נחזור לפה. אורחת הכבוד שלנו, דודה שרה פייס מצור משה, אני מאוד שמח שהיא הגיעה. אנחנו דיברנו איתה ותמיד היא אמרה כן, אני אבוא, ובאמת אני רואה שהיא עשתה את המאמץ, תודה רבה. ויש לנו פה גם מז'נבה שהיא הגיעה וגם צרפה את הבן ואת הנכדה שכרגע הם כנראה עוד לא הגיעו פה. קבלו את שרי מז'נבה, שרה אייכנברג ממשפחת אביו. יש לנו קרובים נוספים שהייתי איתם בקשר כדי לעשות את המפגש הזה, גם בלוס אנג'לס, בקנדה, ביוון, שרצו מאוד להגיע אבל זה לא הסתדר להם. הגברת, שתכף אני אציג אותה, היא יכולה להדריך אותנו בלי סוף לגבי יהדות יוון וההיסטוריה וכל מה שרק אנחנו נבקש. ושמה גילה אדר, והיא תדריך אותנו במוזיאון, אני רואה כרגע שהיא לא נמצאת פה, אבל תכף תראו אותה. תודה לאיציק בן דוד שלי, שהרעיון לעשות המפגש הזה התחיל במסע שעשינו ליוון ופולין לפני כחודשיים. השתתפנו, עלה הרעיון הזה לעשות מפגש משפחתי, איציק אמר מיד כן, ויחד נרתמנו למשימה הזאת. תודה לשרה אשתי, שהיא עזרה לי בכל ההכנות, ועצם משפחה, וכל מה שצריך היה, ועכשיו כמו שאמרתי לכם, הטלפון, היא גם נסעה והביאה לי אותו. תודה איציק חבר שלי, שהוא גם כן, הוא יושב פה מאחורי, הוא מתנדב יחד איתי פה במרכז הזה, וגם הוא עוזר לי את הגבייה של 40 שקל לאחד, אז זה להעביר אליו. ופה אני רוצה להוסיף משהו לגבי הגבייה, שלפני חצי שעה בערך הבנתי מרוני שבסופו של דבר מבחינת המרכז זה יהיה ללא תשלום, אבל אני, את הגבייה הזאת אנחנו נקבל ואנחנו נתרום את זה למרכז. תודה לאבישי הצלם שמצלם את האירוע. אנחנו נעביר את זה אחר כך בצורה מסודרת, אתם תדעו איפה אפשר למצוא את זה. תודה לכל מי שעזר לי בכל דרך שהיא, שהלך לבוידן וסימסתי לכם ולא הבאתי מכם ובמיילים וכל מה שאפשר, ובאמת עזרו לי, לא גמרנו, זה לא, זה יש פה עץ משפחה, יש פה חורים, יש פה סימני שאלה, יש פה עוד דברים שאני חושב שזה נכון יהיה כדי לעשות את זה כמו שצריך. תודה גדולה למרכז מורשת יהדות יוון שמארחים אותנו פה הערב, הבוקר, מכל הלב. עזר לי בכל הנושאים המקצועיים וגם הפרקטיים כדי לארגן את זה. אני קורא למנכ"ל המרכז, שהוא הבוס שלי, רוני ארניה, יספר על המקום, בבקשה רוני. תודה חיים. זה מפגש מאוד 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 מרגש. אני אומר לכם למה. ואחר כך אספר לכם קצת על מרכז מורשת. דוקטור גילה אדר, את יכולה להצטרף אלינו? לא? אני מקשיבה. טוב, בסדר. אני אגיד לכם למה זה מאוד מאוד מרגש.
היות ואתם, אני ניהלתי את בית אבות ליאון רקנתי הרבה מאוד שנים, ואדון סייאס הוא היה דייר כאן. מהמשפחה של הסייאס. זה משפחה אחרת? זה המשפחה שכבר היינו לפני שנה. אז מתי מפגש של המשפחה? היה כבר לפני שנה. היה כבר, בסדר, טוב. אז זהו, אז... ומהמשפחה הזאת זה מרסל ושושנה. זה קשור למשפחה הזאת. והמשפחה של מרסל וכולי לא באו. כן, הנה, בני דודים. אין ממש קשר טוב. בני דודים של מרסל. בן דוד שלי. כן. בן דודה שלי. כן, אבל זה לא... היה איזשהו אדון יחד עם רעייתו שהם טיפלו בהם. לא, לא, אברמיקו הוא בחוץ לארץ. בחוץ לארץ. אברמיקו בחוץ לארץ. אז תפסרו להם פגישת שלום. היינו גם איתם הרבה מאוד שנים בקשר. אחרי זה אתם יכולים לעלות לבית הכנסת ולראות שם שני שלטים מכובדים מאוד על שם זכרם של אדון מרסל וגברת שושנה. אז תוכלו לראות את זה שם. זאת הייתה הסיבה היחידה, הראשונה, והסיבה השנייה, אתם ודאי יודעים שחיים הוא מתנדב אצלנו מכל הלב, בצורה מאוד רצינית, מאוד מקצועית, עם רעיונות מאוד רציניים ועם יצירה מאוד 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 מרגשת. אז זהו, אלו היו שתי הסיבות לזה שזה מאוד מרגש המפגש הזה. וחיים אמר לכם, לגבי סדר היום, אנחנו נשמע דברים, אתם ודאי יודעים את כל הסיפור, אבל דוקטור גילה הדר אולי תספר לנו עוד כמה סיפורים, גם על המשפחה וגם על סלוניקי. אז אתם נמצאים עכשיו במרכז מורשת יהדות סלוניקי ויוון. בשני משפטים אני רוצה לומר לכם מה אנחנו עושים כאן. ואיזה מטרה אנחנו נמצאים כאן. אתם ודאי יודעים שמדינת ישראל לא השכילה למעשה להנציח את המורשת הכל כך עשירה של קהילת יהדות יוון בארץ, לצערנו הרב. זה לא הזמן המתאים עכשיו לפרט מדוע. עובדה, לא במוזיאונים או במקומות הנצחה וגם לא במערכת החינוך. נפל בחלקנו הכבוד הגדול להציג את המורשת של הקהילה המאוד עשירה הזאת בפני הקהל הרחב, ובעיקר להנחיל אותה לדורות הבאים. זה מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו אוספים את השברים, את הדברים שהם נשארו אחרי השואה הכל כך קשה שהקהילה הזאת עברה, ומציגים את המוצגים בפני הקהל הרחב, מספרים את הסיפור על ידי מרצים שיש לנו וגם על ידי עדות אישית של שורדי השואה, גם לקבוצות וגם לבני הנוער שמבקרים כאן במקום. אנחנו עושים את זה בכמה צורות. בצורה ראשונה על ידי זה שאנחנו מציגים את הבית הסלוניקאי היהודי שאתם עוד מעט תסיירו ותראו אותו, על ידי הטעמים, אתם עוד מעט תטעמו את מה שאנחנו הכנו לכם, אני מקווה שזה יהיה לכם טעים, ועל ידי הטעם והשמיעה. יש לנו כאן זמרים שהם מגיעים והם נותנים גם את הטעם של השמיעה. לא, אנחנו נותנים בדרך כלל. בנוסף לכך, יש לנו כאן הרבה מאוד ספרים שאנחנו הפקנו וגם תקליטורים. תקליטורים בעיקר שירים בלדינו. מחלקה נוספת שיש לנו כאן, או אנשים נוספים שיש לנו כאן, יש לנו כאן הרבה מאוד אוספים שקיבלנו אותם בתרומה, ואנחנו מטפלים בהם, גם מסמכים, גם
גם תמונות, גם עיתונים ועוד דברים. דבר נוסף שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לעזור לסורדים שעדיין חיים איתנו, שלא יחסר להם בתקופת חיים שנשארה להם לחיות בצלם אנוש. שיהיה לכם יום נעים. תודה. ברוכים הבאים למשפחת משפחות הוויו וכהן, שמח מאוד שהגעתם. קצת לגבי סדר היום, יש פה מוזיאון שאנחנו ניכנס עוד מעט לשם ונקבל הדרכה. אחר כך אנחנו נחזור לכאן, נראה איזושהי מצגת קצרה, ויהיה לנו בהמשך ארוחה קלה, ובסוף שוב אנחנו נחזור לפה. אורחת הכבוד שלנו, דודה שרה פייס מצור משה, אני מאוד שמח שהיא הגיעה. אנחנו דיברנו איתה ותמיד היא אמרה כן, אני אבוא. ובאמת, אני רואה שהיא עשה את המאמץ, תודה רבה. ויש לנו פה גם מז'לבה שהגיעה וגם צריכה את הבן ואת הנכדה שכרגע הם כנראה עוד לא הגיעו פה, קבלו את שרי. מז'לבה, שרה אייכנברג ממשפחת הוויו. יש לנו קרובים נוספים שהייתי איתם בקשר כדי לעשות את המפגש הזה, גם בלוס אנג'לס, בקנדה, ביוון, שרצו מאוד להגיע, אבל זה לא הסתדר להם. הגברת, שתכף אני אציג אותה, היא יכולה להטריך אותנו בלי סוף לגבי יהדות יוון וההיסטוריה וכל מה שרק אנחנו נבקש. ושמה גילה אדם, והיא תדריך אותנו במוזיאון, אני רואה כרגע שהיא לא נמצאת פה, אבל לכם תכף תראו אותה. תודה לאיציק בן דוד שלי, שהרעיון לעשות את המפגש הזה התחיל במסע שעשינו ליוון ופולין לפני כחודשיים. השתתפנו, עלה הרעיון הזה לעשות מפגש משפחתי, איציק אמר מיד כן, ויחד נתנו למשימה הזאת. תודה לשרה אשתי, שהיא עזרה לי בכל ההכנות ועצם המשפחה וכל מה שצריך היה, ועכשיו כמו שאמרתי לכם, הטלפון היא גם נסעה והביאה לי אותו. תודה איציק חבר שלי, שהוא גם כן, הוא יושב פה מאחורנית, הוא מתנדב יחד איתי פה במרכז הזה, וגם הוא עוזר לי את הגבייה של 40 שקל לאחד, אז זה להעביר אליו. ופה אני רוצה להוסיף משהו לגבי הגבייה, שלפני חצי שעה בערך הבנתי מרוני שבסופו של דבר מבחינת המרכז זה יהיה ללא תשלום, אבל אני את הגבייה הזאת אנחנו נקבל ואנחנו נתרום את זה למרכז. תודה לאבישי הצלם שמצלם את האירוע. אנחנו נעביר את זה אחר כך בצורה מסודרת, אתם תדעו איפה אפשר למצוא את זה. תודה לכל מי שעזר לי בכל דרך שהיא, שהלך לפויטה וסימסתי לכם ולא פטי מכם ובמיילים וכל מה שאפשר, ובאמת עזרו לי, לא גמרנו, זה יש פה עץ משפחה, יש פה חורים, יש פה סימני שאלה, יש פה עוד דברים שאני חושב שזה נכון יהיה כדי לעשות את זה כמו שצריך. תודה גדולה למרכז מורשת יהדות יוון שמארחים אותנו פה הערב, הבוקר, מכל הלב. עזר לי בכל הנושאים המקצועיים וגם הפרקטיים כדי לארגן את זה. אני קורא למנכ"ל המרכז, שהוא הבוס שלי, רוני ארניה, יספר על המקום, בבקשה רוני. בוס, בוס. תודה חיים. זה מפגש מאוד מאוד מרגש. אני אומר לכם למה, ואחר כך אספר לכם קצת על מרכז מורשת. דוקטור גילה אדר, את יכולה להסתרף אלינו? לא? אני פה, אני מקשיבה. טוב, בסדר.
אני אגיד לכם למה זה מאוד מאוד מרגש. היות ואתם, אני ניהלתי את בית אבות יום רקנתי הרבה מאוד שנים, ואדון סייס הוא היה דייר כאן. מהמשפחה של הסייס. זה משפחה אחרת? זה המשפחה של הסייס. אז מתי מפגש של המשפחה? היה כבר, הבנתי, בסדר, טוב. אז זהו, אז... המשפחה הזאת זה מרסל. ושושה. זה קשור למשפחה. והמשפחה של מרסל יכולה לא באו. כן, הנה. בני דודים. של מרסל, בן דוד שלי. אה, כן. בן דודה שלי. כן, אבל זה לא... היה איזשהו אדון יחד עם רעייתו שהם טיפלו בהם. בחוץ לארץ. אז תקשרו לה פגישת שלום. היינו גם איתם הרבה מאוד שנים בקשר. אחר כך... שלום, שלום. תבין, נדע מי אתם? אחרי זה אתם יכולים לעלות לבית הכנסת ולראות שם שני שלטים מכובדים מאוד על שם לזכרם של אדון מרסל וגברת שושנה. אז תוכלו לראות את זה. זאת הייתה הסיבה היחידה, הראשונה, והסיבה השנייה, אתם ודאי יודעים שחיים הוא מתנדב אצלנו. מכל הלב, בצורה מאוד רצינית, מאוד מקצועית, עם רעיונות מאוד רציניים ועם יצירה מאוד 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 מרגשת. אז זהו, אלו היו שתי הסיבות לזה שזה מאוד מרגש המפגש הזה. וחיים אומר לכם, לגבי סדר היום, אנחנו נשמע דברים, אתם עדיין יודעים את כל הסיפור, אבל דוקטור גילה הדר אולי תספר לנו עוד כמה סיפורים, גם על המשפחה וגם על סלוניקי. אז אנחנו, אתם נמצאים עכשיו במרכז מורשת יהדות סלוניקי ויוון. בשני משפטים אני רוצה לומר לכם מה אנחנו עושים כאן ולאיזה מטרה אנחנו נמצאים כאן. אתם ודאי יודעים שמדינת ישראל לא השכילה למעשה להנציח את המורשת הכל כך עשירה של קהילת יהדות יוון בארץ, לצערנו הרב. זה לא הזמן המתאים עכשיו לפרט מדוע. עובדה, לא במוזיאונים או במקומות הנצחה וגם לא במערכת החינוך, נפל בחלקנו הכבוד הגדול להציג את המורשת של הקהילה המאוד עשירה הזאת בפני הקהל הרחב, ובעיקר להנחיל אותה לדורות הבאים. זה מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו אוספים את השברים, את הדברים שהם נשארו אחרי השואה הכל כך קשה שהקהילה הזאת עברה, ומציגים את המוצגים בפני הקהל הרחב, מספרים את הסיפור על ידי מרצים שיש לנו וגם על ידי עדות אישית של שורדי השואה, גם לקבוצות וגם לבני הנוער שמבקרים כאן במקום. אנחנו עושים את זה בכמה צורות. בצורה הראשונה על ידי זה שאנחנו מציגים את הבית הסלוניקאי היהודי שאתם עוד מעט תסיירו ותראו אותו, על ידי הטעמים, אתם עוד מעט תטעמו את מה שאנחנו הכנו לכם, אני מקווה שזה יהיה לכם טעים, ועל ידי הטעם והשמיעה, יש לנו כאן זמרים שהם מגיעים והם נותנים גם את הטעם של השמיעה. לא, אנחנו נותנים בדרך כלל. בנוסף לכך, יש לנו כאן הרבה מאוד ספרים שאנחנו הפקנו וגם תקליטורים.
תקליטורים בעיקר שירים בלדינו. מחלקה נוספת שיש לנו כאן, או אנשים נוספים שיש לנו כאן, יש לנו כאן הרבה מאוד אוספים שקיבלנו אותם בתרומה, ואנחנו מטפלים בהם, גם מסמכים, גם תמונות, גם עיתונים ועוד דברים. דבר נוסף שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לעזור לסעודים שעדיין חיים איתנו, שלא יחסר להם בתקופת חיים שנשארה להם לחיות בצלם אנוש. אני מבקש להציג בפניכם סרט תדמית מאוד קצר של בסביבות 3-4 דקות, ולאחר מכן אנחנו נצא לסיור. שיהיה לכם יום נעים. תודה. של הקהילה הסוניקאית בישראל. אני מאוד שמח שבזכות מרכז המורשת הזה, שמנחיל ומראה את ההיסטוריה הייחודית של קהילה סלוניקי, יש לנו הזדמנות לאפשר חוויה ייחודית למבקרים הרבים שבאים לכאן. אני ממליץ לכל מי שמסורת יהודית חשובה בעיניו להגיע לכאן וליהנות מכושר המוצגים ההיסטוריים והמסמכים והצילומים והתמונות והסיפורים הייחודיים כל כך. זו חוויה שאסור לחמיץ אותה. תבורכו, תגיעו ותהנו. אבא שלי סיפר לי היום שהמשפחה שלנו מסלוניקי. מצד אחד זה כיף להיות עם החברים שלי במוזיאון. מצד שני אני חושב על זה שסבא שלי נפטר וטוטוטוט. המקום הזה מחבר אותי לשורשים שלי. ולמשפחה שלי. כבוד גדול נפל בחלקנו לפתוח את מרכז מורשת יהדות סלוניקי ויוון בבית אבות ליאור רקנטי, במטרה להנחיל את המורשת הכל כך עשירה והמכובדת של יהדות סלוניקי ויוון לדורות הבאים, לדור הצעיר. אנו במרכז המורשת מקבלים קבוצות באווירה חמה ומקצועית, ניתן להתרשם, לשאול, וכמובן לשתף. בצוגת המוזיאון פריטים נדירים שנאספו מהקהילה. המפגש עם המוצגים שהשתמשו בהם בחיי הקהילה ביום יום, מהווה חוויה מיוחדת בפני עצמו. Oh, where it all
Chachita Degas Luvres Deor Degas Luvres Encade במשך מאות שנים העם היהודי ניבש לעצמו בהרבה מאוד מקומות מודל חיים מאוד מאוד ייחודי שהוא ידע לשמר את עצמו ללא שתהיה לו מדינה משלו, בלי שיהיה לו דגל משלו. מה שייחד אותם בכל אחד מהמקומות זה חיי הקהילה שבה הם חיים. המורשת הזאת שנבנתה ואופי החיים הזה שנבנה בקהילות השונות הוא נושא שאנחנו מאמינים שחשוב מאוד להנחיל אותו לדור הצעיר בראייה קדימה, לא בראייה של לימוד רק של לימוד היסטוריה, אלא גם בראייה של לקחים שאפשר להפיק לעתיד. במילים אחרות, אנחנו לא רק מתרפקים על העבר, אנחנו גם רוצים לייצר את העתיד בעזרת הדור הצעיר. יגאל אלון, זיכרונו לברכה, מפקד הפלמ"ח ושר בממשלות ישראל, אמר: עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוטה בערפל. נשמח לצרף גם אתכם למשפחת המבקרים שהתארחו אצלנו וחוזרים בכל שנה. מזמינה אתכם לבקר. נתראה בקרוב. נו, הבטחתי לכם שזה יהיה סרט קצר, עמדתי בזה, נכון? אוקיי, תמיד זמנים. מה עכשיו?